היום, כפי שפורסם בעיתונים, במציאות, זה יום שחור לחרדים. יום שממש ממשלת ישראל חילה את הקדושה, בחורי ישיבה שרוצים ללמוד תורה, יהיו בכלא. כמובן שזה יום שחור, כפי שהופיע, וכפי שנראה בטבלה, היום השחור מופיע עם כמה מילים שקשורים, קשורות לעניין, והכי מעניין זה שהתאריך של היום, שהוא כף, אדר א', מופיע מינימלי בכל התורה כולה, בתוך הטבלה. בכל זאת בעיתונים זה מה שהופיע. הופיע שמה, אושר חוק הגיוס, יום שחור, בתולדות היישוב היהודי, וכאן המשך הכתבה, שכמובן שחברי הכנסת החרדים זוהמים וכו' וכו'. בכל זאת, יום שחור זה שמופיע בהרבה מקומות. עכשיו, הטבלה מעניינת ביותר, שנראה ממש קשורה לנושא הזה, וכל הנושאים שקשורים בו מופיעים כאן. אם כן, מה אנחנו רואים פה? רואים פה פגישה הכי טובה בספר דברים כנגד האלף שלנו, של יום שחור, זה כתוב פה בשחור, יום שחור, עם לישראל. כלומר, זה לא מופיע כמשפט אחד ארוך, אבל זה מופיע פגישה הכי טובה, יום שחור לישראל, ומופיע עם פה אלה שמכחבים, אלה שבאמת שגורמים ליום השחור הזה, שזה יוד לפיד, רואים פה יוד לפיד, יאיר לפיד, בשעתו גם, כמובן יוסף לפיד, תומי לפיד, ויש לנו פה גם כמובן את פרי, שהיה ראש הוועדה, וכפי שראינו בטבלות אחרות, שהדבר מתאים למה שאומר תיקוני הזוהר, שכל המנהיגים מתנגדים לתורה, הם מהערב, והם יהיו בראש מפלגות בישראל, ומעניין שמופיע פה ערב רב, רואים פה את הערב רב, מופיע ממש הבית של הערב רב עם ישראל, כן, יש להם את ה... כפי שראינו בטבלות אחרות, שכל אלו מתאימים לזוהר הזה. כל מה שממשיכים הלאה ורואים, זה כפי שאמרנו, היום, התאריך של היום השחור, שזה כף אדר א', לא יומן, כף 20 ואדר א', שזה כל שלוש אותיות מינימלי בכל התורה, וזה בדיוק מופיע פה עם יוד לפיד, שהוא באמת הביא את היום השחור הזה על ישראל. גם ראינו שהקליפה של הערב רב, הזוהר קורא לזה האמא של הערב רב, זה הקליפה שהיא הלילית. לילית מופיע פה, כן, לילית, שזאת הקליפה של האמא של הזוהר, קליפת התאווה קשורה לישמעאל, ולכן לא פלא שהמצב הזה יביא סכנה לישראל מישמעאל, וכבר רואים את זה, רואים פה את אובמה, מופיע פה אובמה, ממש... בתוך התמונה הזאת, היום הוא נפגש, מר קרי, שמופיע פה, שמייצג אותו, נפגש עם אבו מאזן, כבר הם תכננו כנראה איך להביא למצב כזה שלא יהיו עוד יישובים, שלא תהיו התנחלויות יותר, וכמובן שישראל יצטרכו לתת חלקים לאבו מאזן, לפלסטינאים, בדיוק כמו שקרה עם תומי לפיד, וכך יקרה עם אבא, כך כמו שקרה עם האבא שהצטרף לשרון לוי להתנתקות, אותה בא גם עכשיו הבן, בעקבותיו גם ילך אותו דבר, גם יאיר ילך בדרך הזאת וגם יביא למצב כזה של נתינת יישובים לאבו מאזן. כל מה שרואים פה גם שהמצב הזה שפגיעה בתורה אנחנו יודעים תמיד מביא כוחות המלך לישראל, שזה איראן שמופיע פה שמאיימת על ישראל עם אטום, לא יומן, מופיע פה איום